אחים יקרים, אנחנו נמצאים היום ביום זאת חנוכה. היום השמיני של חנוכה, נר האחרון של חנוכה, יום גדול ועצום. מובא בספרי החסידות שהיום הזה יש לו סגולות רבות. בוודאי שכל אחד צריך לנצל את היום הזה. כל אחד יישב ליד הנרות. ידליק את הנר ברובה עם המשפחה, בשמחה, עם שירי הודעה לקדוש ברוך הוא והרבה תפילות על עם ישראל. כל אחד יתפלל לא רק על עצמו, על הכלל. ידוע שאדם מתפלל על חברו נהנה תחילה. אומרים חז"ל, למה? כיוון שאתה זוכה להיות הצינור של השני, שאתה מתפלל עליו, אז שהצינור עובר בו מים, מי נרטב ראשון? הצינור או זה שמגיע אליו המים? בוודאי שהצינור. כשאתה זוכה להיות צינור לשני להתפלל עליו, אתה נושר ראשון. ולכן, בוודאי שבמצב כל כך קשה שעם ישראל נמצא, אחים שלנו נמצאים בצורך אזורי הסכנה, יימח שמם, מחבלים הללו, צריכים הרבה תפילות. וכל אחד ליד הנרות, לא לשכוח את האחים שלנו, כולנו נתפלל עליהם, נתפלל לשבויים, שיחזור הביתה לחיים טובים ושלום. הכלל ישראל, שנזכה לגאולה שלמה, אמן, כן יהי רצון, חנוכה שמח.